נכדתי מעיין גרה בכפר סבא עם אבא, אמא ואיתן הקטן. היא אוהבת לשיר שירים ולהאזין לסיפורים. אני שרה לשירים ומכינה לה בימי שישי מרק קובה אדום או ירוק וחמצמץ, כמעט כמו זה שהייתה מכינה לי אמי. מה יש במרק? קובה. ומה עוד? סלק. מעיין אוהבת לגמוע את המרק בכף מעץ. זהו סיפורה של הכף העתיקה שירשתי מסבתא בסו. קשים היו חיי היהודים בעיר זכו בקורדיסטן, אך קשים מהם שבעתיים היו חיי הנשים. ילדות נמכרו לעבדות והיו למשרתות תמורת כמה גרושים, או אולצו להינשא לאיש עקב מצוקה כלכלית קשה. בשלהי המאה ה-19 סבלו היהודים מפרעות שפרעו בהם המוסלמים ומאסונות טבע. בעת ים נותרו בעיר אלמנות ויתומים ללא מפרנס, ללא מזון וללא מחסה. למציאות אגומה זו נולדה סבתי בסו, לאסתר ולרחמים חוצ'ה, אותה הסיעו כמקובל בגיל בת מצווה לאליהו שורקי, פן יחטפו אותה נערים מוסלמים. הבנות היו בגדר כל כבודה בת מלך פנימה, אך המאבק היומיומי לקיום אילץ אותן לצאת מביתן לקושש זרדים ועצים להסקה, ללקט בהרים צמחי תבלין לבישול, לשאוב מים מן הנהר ולחבס על שפת הנהר בימי חמישי. הילדות נדרשו לשרת את הגברים במשפחה המורחבת, לסייע בגידול אחיהן הקטנים ובעבודות הבית, האפייה, הבישול, הדביעה, האריגה, הרקמה והסריגה, אך לא הותר להן ללמוד קרוא וכתוב. לאחר שהתאלמנה, נאלצה סבתי בסו לפרנס את ארבעת ילדיה לבדה. בסו טבתה חוטי צמר, ארגה שטיחים, סרגה גרביים ויצרה קדים מחימר. בסו נישאה בשנית, כמקובל, לחיים חף צעדי אפו אלמן ואב לארבעה, אמו הביאה לעולם שתי בנות, את שמחה ואת אמי פרחה. נולדתי בזכו, בעיר רק היינו אוספים קרשים מבית לבית. בשביל לאסוף את הקרשים יהיה לה בילה גדולה, נלך למכור אותם, יהיה לנו כמה גרושים, לקנות בזה בשר, לקנות בזה אורז. אמי התחתנה בגיל 13, כמקובל בזכו, אך בניגוד לרוב חברותיה, הייתה זו אהבה ממבט ראשון. סבא היה בחור יפה מאוד, בחור יפה מאוד, זה לא בשקר שאני אומרת. כמעט חצי בנות של העיר שלנו היו אוהבים אותו. בשנת 1923 עלתה בסו עם משפחתה לירושלים והתיישבה בשכונת זיכרון יוסף, היא שכונת הקורדים. בשנת 1926 התאלמנה בסו בשנית ונותרה להתגורר לבדה בחדרון דל בסמוך לבנותיה. סבתי ואימי לא ידעו קרוא וכתוב. בסו נהגה לעבוד בניקיון בתים בשכונת בית הכרם, ואימי התלוותה אליה. סבתי נחנה בכל ערב. יש הזוכרים את בסו מקוננת בלוויות ובבתי אבלים תמורת כמה מאות. קולה החנון וקינתה אודות המת היו מעוררים את האבלים לבכות, כמצופה מהם. בשנת 1947 חזתה בסו במותם של שני בניה, יצחק ודוד, מוות בטרם עת ממחלה קשה. ליבה של בסו נשבר ולא עמד בצער עד שהלכה לעולמה בשנת 1949, חודשים לפני שילדו בנותיה פרחה ושמחה את נכדותיה הנושאות שתיהן את שמה, בתיה.
אמי למדה מאימה בסו את סדר היום המפרך שאפיין את האישה הקורדיה, וירשה ממנה את רזי שירתה. כאימה שכלה גם אמי שני בנים, את יוסף בן השנתיים ואת אריה בן העשר, אותם לא שכחה עד יומה האחרון. האם לא ייתכן שהייתה זוכה ליחס אחר מן הממסד הרפואי, לו ידעה קרוא וכתוב? ואולי אריה לא היה מת משחפת ומהיעדר טיפול? אמי הייתה אנאלפביתית, למרות שהייתה אשת שיחה ושלטה בארבע שפות. רק בשנות ה-50 לחייה הלכה אמי ללמוד קרוא וכתוב בשיעורי ערב, במסגרת המזם ביאור הבערות. כל זה רק על מנת שתוכל לכתוב מכתבים לבנה בכורה, שהפליג לאמריקה ללמוד באוניברסיטת הרווארד. אמי כתבה איגרות לכל ילדיה שנסעו ללמוד בעקבותיו. גם לי. בתיה אימאלה, את תעבדי בגינה כל יום שעתיים, שלא תשתעממי. תזרעי באדונס וקרפס, חסה וטרפסלקה, שיהיה לך כל ירקות מהגינה. בתיה, מה שלומך? אני דואגת מאוד שלא הצלחת בבחינה במתמטיקה. מאז בחרו בניה להשתקע בגלות ברוקליין, חיה אמי בציפייה לשובם ובגעגועים אין קץ. במילים ובלחנים שיצרה, נתנה אמי ביטוי לתקוותיה ולגעגועיה. דיה דיה, לצרתי דיה. תחזרו על מולדתכם בקרוב במהרה, שיראו עיני עיני חמוד. די אליי, אין לי יותר קרוב מאתכם אל לבי. הקריאה והכתיבה שרכשה אמי בשנות ה-50 לחייה פתחו בפניה צוהר לחוכמה שהייתה נחלת משפחתו של אבי חכם רפאל במשך דורות, ואחר כך נחלת ילדיה. השכלה, תורה לשמה, ניצבה בראש מעייניהם של אבי ואמי. בעלותה ארצה הייתה אמי דור ראשון לגאולת הנשים מקורדיסטן, משעבוד לחירות, מנחשלות לקדמה, מבורות לאוריינות. למרות הקשיים והגעגועים, הייתה אמי אישה שמחה ונאורה, שריתקה את הסובבים אותה בחוכמתה, בסיפוריה ובזמירותיה. במשך שנים ראיתי אותה תורחת ומבשלת כל יום, גם כשעבדה שעות ארוכות מחוץ לבית בניקיון מאפיית אנג'ל. מדי בוקר הייתה אמי נוהגת להשכים קום, לסעוד עם אבי פת שחרית, לרדת לגינה, להשקות את הנענה והפטרוזיליה, להרוות את הגפנים ועץ הלימון, להתבשם בריחות היסמין והריחן, ולא שכחה להשקות גם את לקי, הכלב האהוב. מיום שלישי הייתה מתחילה אמי בהכנות לשבת, בהכנת הקובה, מיני הממולאים והחמים. לקראת שבת הדליקה אמא את הנרות, הניחה על השולחן יין תוצרת הבית ופרחים ריחניים שכתבה בגינה, לקראת הסעודה וזמירות השבת. אני השם בראתי, שבת לכם נתתי, שמיים מכון שבתי, שמרתי יום השבת. אני זוכרת את אמא, שהייתה מציידת אותי במארזי קובה קפואים, שלא אתרח, שאוכל להתפנות לילדיי וללימודיי.
לאחר שהפכתי לסבתא, בחרתי להכין באהבה קובלי נכדיי איתן ומעיין. לא אשכח את מילותיה של אמי שהפכו לצוואתה. אל תעבדי קשה. אל תעבדי קשה כמוני. אני רוצה קובה. את רוצה עוד קובה? אני אביא לך עוד קובה. מי יכין לך? שבתי לא בלט, רעי הקשיבו סביב.